שבט לעבוד, פתאום לעמוד. ויעמוד השם על פניו ויקרא. יותר קרוב. ערב טוב. שמח לראות אתכם. פה הרבה פנים מוכרות. יש לנו פה גם נפט יערה, נכון? טוב, אז יש לנו הפתעה. ואת מאזינה כבר מהארץ? כמה זמן? ערב? אולי 10 שנים. 10 שנים. עשינו לנו הפתעה, לא יודע נשאר. נתתי במשחקים ונסיעה למרות המטרה שלי. אז קודם כל תבואו, אז אני שמח ככה, נצלח פה לרחוב, אני שמח לראות אתכם. דבר שמרגש אותי, איך אומרים, סוג את טבילת האש, הראשונה ככה בשושו, פרסום, כי אני שם אותו פה טירון, עוד שבישראל, כבר כ-30 שנה, זוכה והתקלתי בישראל את ערוצי הקודש, את הערוצים המתווים, ערוצי טלוויזיה ומדיה. יש לי שם כולל בירושלים, אני גר בירושלים, מרכז העולם. נראה לי אמא שלך הייתה אצלי, הייתה אצלי. וברוך השם, עושים חיים, על ידי קירוב, על ידי אהבה, זה מה שיש לנו בחיים. וכמובן אני נותן הרצאות בתחום המיסטיקה, הקבלה. זכיתי גם להיות מתלמידים של הרב כדורי, שהייתי אפילו עוד בחור. למדתי את כל השיטות בחוכמת הקבלה, אם זה גם שיטת ימימה, הרבנית ימימה הצדיקה, בעל הסולם, לב אשלג, הרבה שיטות יש, כולם זורמים לדרך אחת מיוחדת במינה, ואפשר לעשות את הכל ולקבל הרבה פאוור, הרבה כוח, וזה מה שאנחנו צריכים לדעת, לקחת את הדברים הטובים. איזה הוא חכם? השומד מכל אדם. כמה שמח בחלקו. מה זה נקרא שמח בחלקו? שמח בחלקו, שמח בחלקו. מה זה בחלקו? לא כתוב בחלקי. אני שמח בחלקו. כתוב בחלקו. עיקר ההצלחה של האדם, הוא רואה שהחבר שלו מצליח, בחלק של החבר שלו. כשאתה מצליח, אני שמח. זה המעלה הגדולה ביותר. בחלקו, הכוונה בחלקו של החבר. אין מלכות נוגעת במלכות חברתה, כלומר מימה. אנחנו צריכים לדעת שמה שמוקצב לך משמיים, זה מה שאתה תקבל. ואין דבר כזה. אתה אומר, הזן את הכל, הקדוש ברוך הוא, מראש השנה ועד ראש השנה, מזונותיו של האדם קצובים לו מראש השנה לראש השנה. וככה אנחנו צריכים לדעת שהאדם לא יכול לקחת משהו של השני. הרבה פעמים בחיים שלנו, יש כל מיני קשיים לאדם. היום אני רוצה לדבר איתכם על משהו אולי קצת מיסטי, קצת רוחני, ויש כאלה שאולי יקחו את זה גם למקומות שיכול להיות שזה אפילו פרימיטיבי. ואני טוען, לאחר סקר של הרבה שנים, שאם אנחנו ככה פותחים את התורה הקדושה, מבראשית, כל החומש, תורה, נביאים וכתובים, אנחנו נראה שבעצם זה הכל מיסטיקה אחת גדולה. שמתוך המיסטיקה הזאת אפשר ללמוד הרבה דברים לחיים שלנו. אם אנחנו ניקח אפילו מבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ וכו', אנחנו לא מבינים מה זה גן עדן, מה זה הנחש ששיען, איך מקין והבל שהם התחתנו עם התאומות שלהם. אנחנו רואים עכשיו בפרשיות, בפרשה האחרונה, אברהם אבינו מל את עצמו, בא הגר, בגיל 86 נולד ישמעאל, בגיל 90 אברהם אבינו לוקח בעצם את שרה בגיל 100, לך לך בגימטריה זה 100, והוא בעצם מל את עצמו. וכתוב שם בפירוש, שהגר התירה מה? עין רעה, בשרה. לא ידעתי. אני יודע שעין רעה זה דבר שהוא סתם שטויות והבלים. מי צריך בכלל להתייחס לעין רעה? אבל כתוב בפירוש, ואני אוהב תמיד להצמד לתורה. למה אני אומר להצמד? כי אני אוהב להביא מקורות. יש הרבה אנשים שיכולים להוציא מתוך הבטן שלהם הרבה דברים,
אבל אני אוהב לראות איפה זה כתוב. לדוגמה, בתלמוד הבבלי במסכת בבא מציעא כתוב בעמוד נ"ט, 99% מבני אדם מתים מעין רעה. במדרש רבה כתוב, בפרשת ויקרא, כתוב 99 אנשים מתים בפשיעה. מה זאת אומרת מתים בפשיעה? מה הכוונה? הכוונה שלא שומרים על הגוף והנפש. הם חושבים שהקדוש ברוך הוא חייב להם משהו. הרי ברמב"ם, בהלכות תשובה, בהלכות דעות, בהלכות יסודי תורה, הרמב"ם נותן לנו גם בפרקי משה, מי שמכיר, הרמב"ם נותן לנו כמה דברים איך להתנהג. זאת אומרת, גם מבחינת התאמנות, גם מבחינת הגוף, גם מבחינת הנפש. זה לא רק כל היום לשבת ולראות, אלא גם אנחנו צריכים להתנהג שאדם הוא גם אחראי על הגוף שלו. וזה יש שמירת הגוף ושמירת הנפש. ועוד דבר מעניין, יש לנו פה עוד דבר מאוד מרתק ומעניין, וגם אתכם הייתי רוצה לשאול. דרך אגב, אחר כך כל מי שיש לו שאלה בכל נושא, יכול לשאול אותי. ויש לנו עוד דבר מעניין עם אברהם אבינו. אברהם אבינו כתוב שהיה לו אבן טובה. אוקיי, מה זה האבן הטובה? האבן הטובה הזאת, מאיפה הוא קיבל את האבן הטובה הזאת? הרי אדם הראשון, הרבה שואלים שאלה, האם בזמן אדם הראשון הייתה תורה? כתוב בפירוש לעובדה ולשומרה, זה הפסוק שכתוב לעובדה ולשומרה, הכוונה כבר היה 7 מצוות לנוח. 7 מצוות לנוח מים, אתם יודעים? אחד מהם זה לשים, לא לעבוד עבודה זרה, גילוי עריות, ועוד כמה דברים. אבל לעובדה ולשומרה היה 7 מצוות בני נוח. ו7 מצוות בני נוח הללו ניתנו לכל העולם כולו, בגלל זה אנחנו גם רוצים להפיץ את זה, כדי להביא שלום עולמי לכל העולם, ואז זה יקרב יותר את הגאולה. זה דבר שהוא חשוב. 7 מצוות בני נוח, אחד מהדברים החשובים ביותר. ולכל העולם כולו, כולם מצויים על 7 מצוות. מי היה לו אבן טובה? האבן טובה הזאת, הוא קיבל את זה ממי? מרזיאל המלאך. לא, אז מה יש באבן הטובה הזאת? האבן הטובה הזאת יכלה לרפא כל מחלה שבעולם. זאת אומרת, שאם אנחנו מסתכלים על משהו מאוד מעניין, גם בתקופה שלנו, אנחנו מצד אחד אומרים שהרופאים של היום הם יותר חכמים מהרפואה של פעם, או שהרפואה של פעם יותר חזקה ממה שמתחולל היום. מה אתם אומרים? מה דעתכם? מה דעתכם? של פעם. בואו ניקח דוגמה, ניתן לכם כמה דוגמאות. דוגמה ראשונה, חניתה. היו חונטים, את יוסף הצדיק חנטו, נכון? מישהו יודע אם לעשות חניתה בעולם? אני הייתי במונליזה בצרפת, בלובר. הייתי חונטים אנשים, הייתי אנשים חנותים. מישהו יודע היום בעולם עם כל המדע, ועם אילון מאסק שיודע להמציא הרבה דברים, מישהו יודע? לעשות חניתה? לא. טיטוס, אדם, לחנות זה, יש כמה חלקים שמוציאים, זה נקרא, גם שלוקחים לדוגמה נשר, זה נקרא פחלוץ. פחלוץ זה מוציאים איברים מסוימים, מכניסים זריקה, הוא נשאר, הגוף שלו נשאר אלפי אלפי. בוא ניקח, יש מחלה שהרבה סובלים ממנה, דרך אגב אני אדבר על זה, זה בא מחרדות, מה שנקרא מחלות פסיכומטיות. מה הן? פסיכומטיות. וזה לדוגמה טינטון, טינטוס. מאיפה זה בא? מטיטוס. מאיפה המחלה זה בא? הצפצוף באוזניים, שיש להרבה אנשים מוואקום, מאיפה זה? מה השורש? המילה טינטון, טינטוס, זה בא מאז, עוד מטיטוס שנכנס לו יתוש לתוך המוח, וחז"ל ידעו איך לנתח את האדם לתוך המוח ולהוציא את הטינטוס. כבר לא מדבר על תחילת המתים, אני לא מדבר על גל של עצמות, אני לא מדבר על דברים שאפילו חז"ל ידעו כמה טיפות יש בים, כמה כוכבים יש בשמיים. אפשר לספור כוכבים בשמיים, וכל גלקסיה נחלה, יש דבר כזה? אבל כתוב מונה מספר לכוכבים, ויש חשבון מדויק בגמרא, 1 ל-1, כמה יש כוכבים? בגמרא במסכת רוטה. 1 ל-1. ויותר מזה, אנחנו יודעים עוד משהו, ואני אחר כך רוצה להיכנס לבעיות שחוסמות
לאנשים בחיים כל מיני דברים, והם לפעמים מתעלמים מהם. אם הוא יבוא לרופא, ויגיד לו, יש לך ויירוס, ואז הוא לא ישאל את הרופא מהיכן הווירוס. יש הרבה דברים, כתבתי 300 דברים שקיימים בעולם, ואנשים לא רואים אותם. גלי רדיו, חשמל, שדה מגנטי, רנטגן. כתבתי 300 דברים שאנחנו לא רואים אותם, גם את האוויר שאנחנו יכולים להרגיש רוח, אבל אנחנו לא רואים את האוויר, ולא רואים את החיידקים, ולא רואים את כל הדברים שיש בעולם. נכון? חשמל זה מדגדג, חשמל זה שורף, אבל יש את האנרגיה, השדה המגנטי שלכל אחד ואחד, ואפילו עין רואה בעיניים שמפרישות, כמו שהחכם שבאדם אומר, שבתוך העיניים, כשיש חלילה עצב, אז העיניים מוריקות, דומעות, הדמעה היא מר, ולעומת שמחה, בגלל הולדת, אתה מתרגש ממשהו, הדמעות שיוצאות הן דמעות מתוקות, ואפשר לבחון את זה ולבדוק את זה. מאותו צינור של האדם בגוף האדם יוצא גם שתן ויוצא זרע, מאותו דבר הזרע בא ממערכת הילודה, דרך 18 חוליות שיש לאדם, אל טיפי המוח, כל מתחיל מטיפי המוח אחר, אתה רואה, כלי ההולדה בסופו של דבר, כמו לי, איך אנחנו יודעים את זה? כמו אומרת שגם גבר ואישה להסתגלים, אז אתה חושב, ככל שאתה מקדש את המוח שלך, ככה הילדים שלך, באמצע החיבור, באמצע הזיווג, ככה גם יצאו. וזה קורה הרבה פעמים. אחד מהדברים שקורה לנו בחיים שלנו, הרבה חסימות, זה אפשר היום גם מבחינה מדעית, לבדוק את זה אחד לאחד. אז אנחנו חוזרים לאבן הטובה הזאת, שבעצם הוא יכל לעשות הכל, לרפא הכל, לאבן הטובה. והאבן הטובה הזאת התגלגלה ליעקב אבינו, התגלגלה בסופו של דבר, אני מקצר, עד לחזקיהו המלך, שהיה לו את ספר הרפואה. ואנשים חיפשו דרכי קיצור בעולם, יודעים איך זה דרכי קיצור, רוצים כל דבר לפתור הכל בשנייה אחת, וכאשר הם לקחו את אותה ספר של הרפואות שיכולו לרפא כל מחלה שהיא, עשו את הכל ואז התחילו לעשות מזה סוג של עבודה זרה, בא חזקיהו המלך וגנז את ספר הרפואות. לפני 350 שנה בתקופת הארי היה 3 אנשים מגידים, אחד מהם קראו לו רבי יוסף טייצ'יק. רבי יוסף טייצ'יק על ידי השמות של נערות גן עדן, יש את 72 צירופים בחוכמת הקבלה, שזה היה כמובן על המטה של משה רבנו, שעל ידי כך הוא בקע את הים, על ידי סך הכל צירופים, כי כולנו תרכובת של אותיות ומספרים. אותיות ומספרים. זאת אומרת, תאריך הלידה של האדם, הוא מבטא משהו שאפשר לדעת עליו, נותן לנו דיאגנוזה מאוד מיוחדת, הלידה, שעת הלידה, וגם האסטרולוגיה. כמה יש לנו מזלות, רבותיי? ממש לא. זה רק מה שלמדים אולי באסטרולוגיה הסינית, שיש 12 מזלות, וגם לא 13, יש 48 בקוטב הדרומי לפי היהדות. מי שרוצה לראות באבן עזרא, הוא יצייר לכם בדיוק את כל 48, וכנגד 48 עניינים שאנחנו רואים כנגד מוח. עכשיו, אני רוצה לדבר על משהו שהרבה אנשים לא בדרך של הפחדה, חלילה, בדרך של הבנה ומדע וגם לוגיקה. אם אתה אומר עין הרע, זה כבר לא נשמע משהו שייתכן שיכול לחסום לבחיים. קצת שני, איך אתה כל יום מתפלל ואומר, הצילני מיצר רע ומעין הרע, שכן רע. כל יום אתה מתפלל. איך ייתכן שכל יום אתה אומר, והסר שטן מלפנינו מאחורינו עכשיו בתפילת ערבית שהתפללנו. אתה אומר, והסר צער ומסטין, כל יום אתה אומר. ואני יודע שבכל מיני מקומות מסוימים, גם חז"ל הקדושים נתנו לנו כמה דברים. נתנו לנו. לא מזמן עברנו את ראש השנה ביום הכיפורים, ומי שיודע את תפילת הרשש, שר שלום שרבי, שהיה הניצוץ של האריה הקדוש, יש לנו תפילה מיוחדת, הנושא של ניקוי וטיהור של עין רעה.
וגם אם תשימו לב, דבר עוד מיסטי, שיש לו הרבה כוח, זה גם שאנחנו עושים התרת נדרים וקללות. למה אנחנו עושים התרת נדרים וקללות? וגם בהתרת נדרים וקללות, בשביל מה? אני רוצה לשאול אתכם שאלה. יש שני פסוקים שתחשבו עליהם. אחד כתוב, בדוגמה, נותן, לא רוצה, אל תסתכלו על העונש, תסתכלו על ההבנה. אנחנו לא מחפשים עונשים, מחפשים גן עדן. בואו נראה אבל את הפסוק. כתוב, מקלל אביו ואמו, מה? מותו. המכה אביו ואמו, גם מותו. לכאורה, הייתי אומר, לפי השכל שלי, אדם שמכה זה יותר קשה, יותר גרוע מאדם שמקלל. אז הוא קילל, נו אז מה? So what? אז הוא קילל. השם אמר לו קלל, דוד המלך אמר עם שמעי בן גרה. מה קרה? אז למה אתה אומר מקללה, אתה עושה מזה רעש וצלצול? מה קרה? אז למה העונש של מקלל ושל מכה זה אותו דבר? אותו דבר, ומצינו אדם המפתה אישה, כן? או האונס אישה, זה אותו עונש, אותו עונש. לכאורה, מקלל, זה פחות חמור מאשר מכה. מסכימים איתי? כן או לא? למה? לא. תגיד לנו למה. העולם נברא במדינה. יפה. יפה, יפה מאוד. אז, יש לה משקל מאוד חזק. יפה מאוד. זאת אומרת, יש פה השפעה, נכון? זאת אומרת, אם התורה לא הייתה מציינת את זה, שקללה זה משהו שהוא חמור. לדוגמה, יש ספר חוקי נשים. מי שחיבר את זה, רבי יוסף חיים מבגדד שהיה מתפלל. ושם הוא כותב הרבה פעמים, אמא מתנהגת לבן שלה, ואומרת, כשהיא עצבנית, שהבן שלי לא יתחתן, שיקרה לו כך וכך. והעלה הזאת נתפסת. אמא יכולה לעשות עין רעה לילדים שלה, על ידי הדיבורים הלא טובים, כי דיבור יש לו משקל. מה החיבור שלנו עם הבורא? זה דיבור. בוא ניקח, נכתוב על הלוח. אדם, איך קודם אדם? א', ד', באמת, נכון? בוא נקח את זה במילוי. א', איך קודם א', א', ל', ה', נכון? ה' רגע. הלאה, ד', ל', ת', ומ', מ', נכון? בוא נמחוק את האותיות. נמחוק רק את האלף, ד', מ', מה יישאר לכם? יישאר לכם מתפלל. המהות של האדם זה להתפלל. יש הרבה אנשים שמתפללים, ומה הם אומרים? תשמע, כבוד הרב, אני מתפלל, אבל תכלס אני לא רואה פירות. אין. צריך לדעת איך להתפלל, צריך לדעת איך לשחק כדורגל, איך לסבול. מתפללים נכון, יש מתפלל ויש מתפלל. צריך לדעת גם בתוך התפילה איך לקבל באיזו צורה להמשיך את השם. אז מה שאנחנו רואים פה זה שני דברים שיכולים להשפיע במזלו של האדם. הרבה אנשים, הרבה פעמים תסתכלו בכל הגמרות, מה קבלה, הרבה דברים. מי שקצת למד קבלה, אז בואו נלך, נפתח את הספרים. אני בטוח שפה בקהל יש הרבה אנשים שאוהבים את קבלה, ואת הרוחב. אז בואו נראה, ספרים שנכתבו. בואו נתחיל. ספר החזיונות, רבי חיים ויטל, תלמידו של הארי הקדוש. נפטר בגיל 65, הארי בגיל 38. ספר מרן, בית יוסף, רבי יוסף קארו, בעל מחבר שולחן ערוך, חיבר מגיד מישרים. כל הספר מדבר על הנושא הזה, שהמלאך דיבר איתו על כל מיני. אחד מגדולי המקובלים מעיראק, רבי יהודה פתיה, ממליץ לכם לבנות את הספר, ספר קטן, רוחות מספרות, כולה לפני 100 שנה, בן איש חי, היה בירושלים, היה מוציא רוחות בשדים דרך העץ. אני אישית ראיתי דיבוקים של אנשים, רוחות של אנשים. עכשיו גם בבוקר, כשאנחנו בעצם נוטלים את הידיים בבוקר, מה זה הנטילת ידיים? משום מה? למה נוטלים ידיים? להוריד את הטומאה מהשנה. ומה זה טומאה? איזה מילה יפה? מה זה טומאה? עכשיו היינו בסוכות, אנחנו לקחנו את האהבות,
את ארבעת המינים, ונהננו בהם, לכל הכיוונים, וגם ביום ראשון הרבה, עשינו 5 פעמים. מה זה הנהנועים האלה? מה עושים בנהנועים? אנחנו באוסטרליה עם הקנגורים מהג'ונגל? מסלקים את מה? מסלקים את כל הרוחות ואת כל השדים, וזה בפשט במסכת סוכה. ואותו דבר גם שדופקים באדמה, יש את הערקה, האדמה היא הערקה, כמו שאנחנו יותר רוחנים ומתעלים. בגלל זה הבהמות הן יותר גסות ומחוברים לאדמה, בגלל זה הדגים נמצאים בתוך הים, שהם מכוסים מעין הרע, בגלל זה מזל דגים, אדם בית בפרט, עין רע לא יכולה לשלוט פה. בואו נראה, בן פורת יוסף, בן פורת חמסה על העין. שמתם לב? בן פורת יוסף, בן פורת על העין. זאת אומרת שאנחנו רואים שיוסף הצדיק, אנא מזרע דיוסף, שלא כעתינה, מי שיגיד את הפסוק הזה, כביכול גמרא מפורשת פה של פורת. עין רעה. נדבר איתכם עכשיו בקיצור, ואחר כך קצת שאלה. מצד אחד, בואו נלך להלכה. הלכה זה חוק. לא מדבר עכשיו לאנשים. חוק. מה זה חוק? אתה פותח את ספר החוקים, יש לך תיאוריה, אתה צריך לדעת איך לנהוג בכביש. מסכימים איתי? זה חוק. אמרנו, נגמר. אסור לנסוע מעל, לדוגמה, 55 מיילס בכביש מהיר. לדוגמה. אם תשעה 60, מה יקרה? יש לפעמים דברים שאתה צריך להבין אותם לא. אז מה זה אומר? תקשיבו טוב, משהו מאוד מרתק ומעניין, מה יש בדבר הזה בתוך המזל של האדם? שלפעמים המזל של האדם בעצמו מייצר, עזבו עכשיו גלגולים. לדוגמה, 2 אחים לא יעלו לתורה. הלכה, אתם יודעים. 2 אחים, אח אחרי אח, אסור לעלות לתורה. למה? שום עין הרע. אסור למול 2 תינוקות תאומים, אחד אחרי השני, צריכים לעשות הפסקה. הלכה. למה? שום עין הרע. אדם אסור לו להסתכל בשדה של החבר שלו. למה אתה מכניס? אסור לך להסתכל בצלחת של החבר שלו. אתה מכניס לו עין הרע לתוך האוכל שלו. וזה כתוב טוב, עין הוא יבורך. עין זה אותיות אני. שימו לב, על נטילת ידיים זה אותיות אני. נכון? עניות. העין רואה והעין מפרישה עדים. בגלל זה כשאנחנו רואים גם את הכהנים שהם מברכים אותנו, מה אנחנו עושים בברכה שבשמרך, אנחנו לא מסתכלים, יש 3 דברים שאסור להסתכל, אחד מהם זה אסור להסתכל כאשר הכהנים מברכים אותנו. מה עוד אסור להסתכל? אסור להסתכל בשעת המילה, מתי שהם חותכים לתינוק, חוץ מהמועל, הסנדק, אנשים שנוגדים בצורך. זה הכל דברים ספר. יוצא מפה שיש שליטה לנושא של עין רע. אז בואו נתחיל ככה, דבר פשוט. איך אנחנו מסלקים את העין הרע? בפשוט. קודם כל מתחילים בעין טובה. מתחילים עם האור, ומעט מהאור, סלק הרבה מהחושך. אבל יש כמה כללים שאפשר לזהות אם אדם נשלט בו עין רע. פה אני רוצה לתת לכם כמה דוגמאות שאפשר לזהות את זה. יש דברים מעבר ויש דברים בסיסיים. אני רוצה לומר לכם דברים בסיסיים שתדעו לזהות, אחר כך אנחנו גם ניקח פה תאריך לידה שמי שיוצא או משהו ואנחנו נזהה משהו. אז דבר ראשון ולפני הכל, אדם שמפהק הרבה, פיוקים מרובים לאדם, זה מראה על עין הרע. מה זה פיוקים? כולנו מפהקים. אני מדבר פיוקים שבן אדם כל הזמן פותח את הפה שלו וכל הזמן מפהק, זה סימן לעין הרע, ברור. אדם שיש לו... יפה, אני אתייחס לזה. שאלת שאלה טובה וגם את. אתם מכירים את לחש אחידה? רבי חיים מסד דוד אזולאי? שם הוא מונה, תפתחו היום, שתפתחו הביתה, לחש אחידה. ולחש אחידה, שמה, זה עין רע גם של אנשים, גם משפחה, גם של קרובים,
וגם שאתה יכול לעשות לעצמך, זה כל מיני מעשים מסוימים שאתה יכול להביא לעצמך עין רע, במזל. אוקיי? כבר הייתם דוגמה. ידיים מלוכות בכף הידיים, אדם פשוט מלקק את הידיים, או יכול להעביר אצבע על הרצח, אם יש לו מליחות, סימן מובהק לעין רעה. ברור? חרדות שיש לבני אדם, בן אדם היה גיבור, ופתאום יש לו חרדות, חרדות מתבטאות בקושי נשימה, עילפון, עומד להשתגע, עומד למות, הוא לוקח פרוזה, לוקח ציפרלקס, לוקח מירו, לוקח לוריבן, לוקח את כל הכדורים, ללא סיבה, ויש לו חרדות. חרדות ממה? חרדות מהחיים, סטרס, מתיחות, שינה לא טובה, התעוררות בלילה, בהלה, משהו עומד לקרוא איתו. ללא שום סיבה, יש לו כסף והוא לא מאושר. סוג של מחנק, כל הזמן חנוק. לחצים בחזה, לא מוסברים. הוא בטוח ב1,000% שיש לו בעיות של לב, הולך לעשות בדיקות לב הרבה פעמים, בודק לחץ דם, הולך, עושים לו בדיקות, אומרים לו, אדוני, הלב שלך בסדר, תעשו לי אק"ג, הכל תקין, הכל מצוין. אבל יש לו כל הזמן טיקים, גם בעיניים, מצמוצים מרובים, זה גם מראה על עין הרע, זיהוי של עין הרע, מצמוצים, לא בגדר הרגיל, זה מורה. ילדים שיש להם הרבה טיקים, נכון שטיקים, יש כאלה שאם הגיל בגיל 5, 6, 7 עד 13, בדרך כלל זה נעלם, אבל יש לפעמים הבעות פנים, והרבה פעמים לילדים זה כבר דרגה יותר קשה, יותר חמורה, וזה יכול לנבוע מהרבה סיבות. אני רוצה לשאול את הקהל שאלה. אמא בהיריון, יש לה תאומים בבטן. הגיעה שעת הלידה, מזל טוב, נולדו לך תאומים. זה יופי. רק אחד נולד עם מום בלב והשני לא. למה? מה אתם אומרים? התשובה היא פשוטה, ככה הוא רצה, נכון? זו התשובה הכי קלה. נכון? זו התשובה הכי קלה. זה ממש קל. מה אנחנו מחפשים הרוב? אנחנו רוצים תשובות שכליות. תשובות רוחניות זה כבר דורש משהו מעבר, זה דורש אמונה. אני רוצה שזה יתיישב לי בשכל. אם זה לא מתיישב לי בשכל, התשובות, זאת אומרת שמשהו לא מסתדר לי עם החיים. אני אוהב תשובות בשכל, שכלתן. אני רוצה לדעת למה, למה זה קורה? למה זה קורה לבחורה שהיא כבר הגיעה לגיל 40, הכי יפה, עורכת דין, יש לה כסף, שעת עם רולס-רויס, הכל מצוין, בנק תופח מיום ליום, הולכת ברחוב, ומה אומרים לה כולם? איך בחורה בגילך לא התחתנה? יפה, משכילה, טובה, לא חסר לה שום דבר בחיים, ומה? מתחתנת. איפה המזל שלה, גברתי? למה את לא מתחתנת? למה אתה נפגש כל כך הרבה פעמים וזה מתפוצץ? למה ביטלת כמה פעמים אירוסין וחתונה? למה? שאלות בחיים. למה היה לי עסק כל כך משגשג ומצליח? פתאום זה נפל והתפוצץ, והייתי עשיר גדול, ופתאום ראינו לפעמים, הקדוש ברוך הוא מרומם, תלים, שפיל, גאים. נכון? אתם מסכימים איתי? נכון. זאת אומרת שאדם יכול להיות בתקופה, שנייה אחת, יכול להיות בבית סוהר. נכון? איפה ראינו את זה בישראל? ראינו את קצר, קצר, ראינו את אולמרט, ועוד, והדרך עוד ארוכה לפנינו, עוד מעט נגלה גם דברים חדשים. אבל אני רק אומר, שלפעמים אנחנו יכולים, אתם צוחקים, סימן. אני אומר, אתם יכולים לראות שפתאום העולם הזה, הוא הכל רוח שערה. מסכימים? באמת? זאת אומרת, פה אנחנו צריכים לחזק. בואו לי שבמיאמי חם. מאוד חם. אנחנו בסאונד. אוקיי? זה 30 של פה, 30 של הארץ. זה צלזיוס? ולא הבנתי. אוקיי. בסדר גמור. יפה.
כל העניין. עד לכאן, שאלות, קדימה. כן. הפיוק והעייפות, תדעי לך, פיוק והעייפות. יש בן אדם כל יום אומר, מחר אני אתחיל. מחר אני אתחיל. הוא דוחה את עצמו, הוא מרגיש שהוא סגור, קשור עם הידיים שלו. אין לו מוטיבציה לעשות שום דבר. יש לו שכל. אנשים עם שכל, יזמים, אנשים שיכולים לעשות, להניע הרבה דברים בחיים. אבל מה? הם קשורים לכיסא, הם קשורים למיטה, בורחים לשינה. אז תקראו לזה דכדוך, תקראו לזה דיכאון, תקראו לזה כל מיני שמות. פירוש לזה זה עין רעה, לא יעזור שום דבר. עין רעה אמיתית שתוקפת את האדם מכל הכיוונים, בבקשה אותו. יש הרבה ספרים. יפה, פאקרי. אתה מהמהירים, אתם רוצים כבר את התשובה. אתה אומר, שנדע את הכל, ניפטר מהכל, והכל יהיה מוכן. נלחץ על השלט. זה טוב. מה התאריך הלידה שלך? שנה. ד' באייר זה טוב, זה לפני קום המדינה. מיום העצמות היבשות, נכון. נכון, נו, מה אתה אומר? כן, מה אתה אומר? ד' באייר, שנה. לועזי, תן לי את הלועזי. שנת 60? מה אתה יודע על תאריך הלידה שלך? כן, מה? אומר לך משהו תאריך הלידה שלך? ומה זה אומר? יציבות, מרכבה, בסיס, זה מה שמלמדים, כן? אני אשאל אותך שאלה, הולכים לפי התאריך הלועזי או לפי התאריך העברי? מה אתה אומר? העברי. למה? בגלל שאנחנו יהודים הולכים רק לפי העברי. אז רגע, אז אם זה לא יהודי, אז אנחנו נשאל אותו מה? נגיד לו, נלך גם לפי התאריך העברי. אתה אומר לפי הלועזי. אתם בטח שמעתם, אתם נראים לי אנשים מאוד חכמים, ובטח שמעתם על ספר היצירה שמיוחס לאברהם אבינו, תכתבו בפרק ה' שהולכים, ואני אפתיע אתכם לפי הלועזי. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה. הם הולכים לפי השמש, הלועזי, נכון? כן או לא? לפי השמש. ואנחנו הולכים לפי, נכון? ממש לא. המוסלמים הולכים לפי הירח. הנצרות הולכת לפי השמש, ואנחנו הולכים בשילוב. אנחנו רואים את זה גם, מתי? בקטורת. אנחנו עושים גם ברכת הלבנה כל חודש, וגם ברכת החמה כל 28 שנים. נכון? 365 כמניין ימות החמה, אנחנו אומרים כל יום בקטורת. נכון? ואנחנו מחדשים כל חודש את הלבנה. היהדות הולכת לבנה, זה נקרא פני משה כחמה, פני יהושע כלבנה, זה נקרא לפי הקבלה יראה ואהבה. שילוב של יראה ואהבה. עשיו, אז אנחנו עושים את שני השילובים, עושים מזה מיקס. אז אנחנו צריכים גם את זה וגם את זה. אז למה בעצם שאני שואל הרבה פעמים את האנשים מה תאריך הלידה שלך? כי רוב האנשים שתשאלו אותם מה תאריך הלידה העברי, רובם הם לא יודעים, מתחילים להגיד לך ד' באייר, אבל את השנה הם שוכחים. אז מה אני עושה? אני לוקח את התאריך הלועזי וממיר אותו לתאריך העברי. אבל בואו ניקח לדוגמה את המספר 4. משהו 4. אז כולנו יודעים בסדר יציבות, רגליים, קרקע, הכל דבר. כן? אני אשאל אתכם שאלה. מה יש לו 3 רגליים והוא נמצא בשירותים? מה אתם צריכים? אם אתם צריכים זה סימן. נו, מה אתם אומרים? יודעים משהו? כן. פסנתר? פסנתר? נכון או לא? למה לא? מה? למה? תגיד לי איפה לשים אותך? אתה תגיד לי איפה לשים אותך? נכון או לא? אז גם כשאתה אומר
אנשים שלוקחים את הספרה 4 ומפיצים נציבות, שולחן, יכול להגיד 4 חיות הקודש, יכול להגיד שם הוויה ברוך הוא, שזה אז ישיר משה, שם אדנות זה 4, שם הוויה זה 4, ביחד זה 8, כמעט אז, אתה יכול להגיד הרבה פירושים, שאלה מה האמת. אז הרבה נכתבו ספרים, האם אנחנו נצמדים לחוכמת הקבלה ושואבים משם, או שאנחנו הולכים לכל מיני כיוונים. אתם נשואים? בני זוג? לא משנה. כמה זמן אתם זוג? קודם כל שתמשיך. אבא שלך או אבא שלך, מישהו מתחיל באות י' מ' א' וש'? נכון? תן לי מספר בין 1 ל-101. 99. כמה זה? צדיק ט', נכון? 99. אמת? בואו ניקח את ה-99. מספר של אמת. למה? הוא 18, נכון? 9 ו-9 זה 18. מספר קטן מהו? 9. 9 זה אמת. א' זה 1, מ' זה 40. יודע. מגיע אליי. א' זה 1, מ' זה 40 במספר קטן זה 4, וכאן זה 400 במספר קטן, ביחד זה 9. יש לכם חיבור נהדר. אתם חיבור נהדר. שניכם רוחניים, יכולים לפוצץ את העולם, ואתם, התפקיד והייעוד שלכם, זה כמה שלהפיץ יותר אור ולקרב יהודים. כמה שיותר, זה התפקיד שלכם, בשביל זה נולדתם. וזה מה שהם עושים, זה מה שהם צריכים לעשות. והוא מתאים הכי הרבה, הוא, לפי מה שאני מסתכל עליו, הוא מתאים למדיטציה, הוא חוכמת המזרח. זה מה שהוא צריך לעשות, חוכמת המזרח. אני לא מכיר אותו, אותך ראיתי אצל סגולה פעם אחת. לא מכיר אותו, לא ראיתי. ברור? עכשיו, אתם הייתם צריכים להכיר, כי את היית צריכה לעבור גלגולים מהעבר שלך. ואתה יסורים מהעבר שלך והתחברתם. עכשיו אתם עושים את התיקון האמיתי. עכשיו 4, תראו, 4, בואו ניקח את 4, בואו נשאיר ביחד. בואו נתחיל ב5. 5 חומשי תורה, 4 אמהות, 3 אבות, 4 אמהות, בואו ניקח, ברזל. ברזל, בדיוק אנחנו י"א, היום זה היה פטירתה של רחל אמנו. בואו ניקח רחל, שרה, רבקה ולאה. יש אצלכם מישהו במשפחה? נכון שיש. נכון? נכון. רחל מיני קולך מבכי, ועינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך. אבל היא רחל קשורה אליך. הרבה. פה אתם צריכים להבין שהרבה פעמים אנשים לא מבינים את המהות שלהם. מקבץ נדחה עמו ישראל. בואו נראה. רחל מבכה על בניה. אותיות מערב. איפה השכינה נמצאת? במערב. מה עושים? סוגרים את העיניים. נמצאת רחל מבכה על בניה, אותיות ראשי תיבות מערב. מערב נמצא הכותל המערבי, הכוונה בגלל שהכותל זה הקיר שנמצא במערב. מערב לא זזה שכינה, ושכינה זה הכוונה אין עין הרע, הכל נקי. אין בעולם מקום יותר קדוש מהכותל המערבי, אין. שאלו למה? כי אם לא ראית את הכותל המערבי 30 יום, אתה צריך לקרוע את הבגדים שלך. יודעים את זה? זה הלכה, זה לא מיסטיקה. הלכה בשולחן ערוך. לא ראית 30 יום את הכותל המערבי, לפי ההלכה אתה צריך לקרוע את הבגדים, כמו אבל. הלכה, שולחן ערוך. פה אתה רואה מה? את הגודל והחשיבות של הכותל, כי שם זה המקום הכי טהור. ובפנים מי שהיה במנהרות הכותל, בתוך מנהרות הכותל יש את הקודש הקודשים, ועוד יותר בפנים את אבן השתייה שמשם מושתת כל העולם כולו, ובחברון. אחריה זה רוח צפת, רוח נפש. ונשמה, שמה
חברון יש את פתחו של גן עדן. ברור? זאת אומרת שאתם צריכים לעשות משהו. שאלות, חבות. שאלות. כן, בוא, נקבע. כן. מה שתיארת על עין הבא, בסוף זה לא יכול לעבור, אתה סקפטי, ובאיזשהו מקום, ואז שר אמונה, ואתה מסתכל לכל בן אדם ולפניה אותו. שמע, רוב האנשים לא רוצים להתעסק עם עין הרע, מכמה סיבות. סיבה ראשונה, אף אחד לא רוצה להתעסק עם רע, רוצים להתעסק עם טוב. רוצים להתעסק עם אור ולא עם חושך. בעצם המושג עין הרע, זה כאילו תעזור אותי בשקט, אני לא רוצה לדעת. זה בדיוק כמו שאדם עושה על רכב ולא מחליף שמן. אותו דבר. או בדיוק כשבן אדם יאכל מלא פיצות והמבורגר ולא יבדוק כולסטרול ולא יעשה בדק בית. אז תלוי איך אנחנו בוחרים. אבל זה מציאות שהיא נדבקת. איך אתה יודע את זה? אחד מהדברים שבעצם מסלקים עין הרע, מהו? זוהר קדוש, אומר, מראה דחושבנה, וידוי דברים. מה עושה בעצם הוידוי הדברים? כל עבירה שבן אדם לדוגמה עושה אנרגיה, אני לא אוהב להשתמש במילה עבירה, אבל כל דבר שבן אדם עושה עבירה, אז בעצם הוא יוצר בין סקטור לגוף שלו, זה הכל פה. אז ברגע שאנחנו מתוודים, הוידוי של הדברים, זה מנקה, מטהר. יפה? וידוי דברים זה מטהר, אוקיי? בן אדם שהוא חולה, מה כתוב שבן אדם שהוא חולה צריך לעשות? לעשות וידוי דברים, ומה עוד? ילך לתלמיד חכם אמיתי. מה זה נקרא תלמיד חכם בדרך כלל? אדם שהוא יכול לפסוק לך הלכות, אדם שיש לו עוצמה בהלכה. למה דווקא הלכה? מה יש בהלכה? אם אתה לדוגמה שואל את הרב, הרב תגיד לי, לדוגמה אשתי, ועכשיו היא נידה, טהור או אסור? חלב ובשר בתנור, מותר או אסור? זה מותר או אסור? אם הרב אומר לך מותר או אסור, זאת אומרת שהוא לוקח על עצמו את הדין, אתה מבחינת הקדוש ברוך הוא לא עשית שום עבירה, ברור? עכשיו מה שאלתך, צריך לדעת שהיא קיימת וצריכים, כל הזוהר הקדוש אומר מי שלא מאמין בעין הרע אין לו חלק באלוהי ישראל. תראו לנו בזה, מה זה הקטורת הזאת שהיא באה? מה זה הקטורת הזאת שהיא באה? למה? לעין הרע. תגידו לי עוד יותר, בואו נלך למשהו יותר. הרי בתורה כתוב שיש את האזור והכהן, יש מוסגר ויש מוחלט, מצורע, עכשיו מוציא שם רע. זאת אומרת גם שם הטקס שאנחנו עושים, שאותו כהן לוקח גם את האפר של פרה אדומה, אפר פרה אדומה, הוא נטמע, ההוא מטהר, נטהר, זה גם סוג, איך פרה? זה ממנה האפר, זה טקס, טקס שהוא לא מובן בכלל. יותר מזה, מי היה בפדיון הבן? מישהו היה פעם בפדיון הבן? בפדיון הבן מחלקים סוכריה, טביעה ושום ביחד. למה? שלא יהיה עין רע. למה עושים? רק שנייה, עוד דקה, סליחה. יש ברית יצחק, ברית יצחק. עושים את זה זוהר לפני ברית המילה, נכון? אתם מסכימים? ברית, אתם יודעים מה זה ברית יצחק? נכון? זוהר, לפני המילה. לא, למה עושים את זה? למה עושים את זה? שלא ישלטו מזיקים. למה קוראים קריאת שמע? תראו כמה דברים אנחנו עושים ואנחנו לא יודעים שזה בעצם סוג של קיום. למה קוראים קריאת שמע? לא, על המיטה. על המיטה, מתחת לשמחה, עם התנור, בלי התנור, פה אין תנורים. להרחיק את כל המזיקים. ברור? מבינים? זאת אומרת שהעולם הזה, כמו שציינתי ואמרתי, מזיקים. יש הרבה מזיקים, לא צריכים לפקוד מהם. צריכים לדעת שהם קיימים, צריך לדעת שאנחנו מתארים על ידי מדיטציה, על ידי שמות, על ידי דברים, על ידי תיאור, על ידי מקווה. מה זה מקווה? מה עושה מקווה? מקווה עושה, מה כתוב? מקווה מושיעו בעת צרה, בירמיה. מה עוד כתוב? והעביר את רוח הטומאה מן הארץ. את הדברים הללו, סליחה, מה רוצה? יש גם דעות שאומרות שמי שלא מאמין בעין הרע,
לא, זה לא שלא שולט. זה יפה מה שאני אתן לך. יש גם כאלה שאומרים, יש מחלוקת, האם יש מזל לישראל או אין. מה רובם יגידו? אין מזל לישראל. למה? ישראל מעל המזל. לא, ממש לא. טעות של כולם. מחלוקת רבי יוחנן. מתי שעושים רצונו של מקום, אז עם ישראל מעל המזל. לא עושים רצונו של מקום, מזל שולט עליהם. יודעים את זה מהרבה כתבים. בואו ניקח לדוגמה את בלעם ואת בלק. בלעם ובלק מקללים את עם ישראל, נו אז מה? מי צריך לפחד מהם? אנחנו מעל המזל, אנחנו חזקים. מה צריכים לפחד מבלעם ובלק עם כל הכשפים שלהם? כי יש כוח, אני לא רק יש לנו כוח של תומה. יפה, חוכמה בגויים תאמין, צדק. זאת אומרת שכן, אותו דבר גם היה עם אחשוורוש, עם אסתר. שימו לב, למה היה את כליה, שהיו צריכים לחסל את כל ישראל? תגידו לי, אתם יודעים למה? מה כתוב? מי יודע? שנהנו בסעודתו של אותו רשע. מה כתוב? אכלו? נהנו. כל אחד הביא אוכל שלו, אורביט, CRK, קיסר, לא יודע, הביא בצלחת שלו, אבל רק הם נהנו, השתתפו. רק השתתפו, אצלנו זה בגץ, לא משנה. אז הביאו. זאת אומרת, מפה אתה רואה שמה, הם רק נהנו. הנאה זה משהו שהוא רוחני, מסכימים? מה אנחנו עושים במוצאי שבת? הבדלה. ואנחנו גם מריחים ובשמים. איזה דבר שהנשמה נהנית מזה? אז זה ריח. איך אנחנו נדע אחד מהסימנים שמשיח הגיע? מה יעשה בעולם? ריח, יפה. מה כתוב? והריחו ביראת השם. הריח בעולם יהיה שונה. ריח, מטר, זאתיות. טעם, כן? יש לנו טעם, יש לנו את הריח, מטר, ומה זה המם? מי יודע? מה? מישוש. מישוש, נכון שאנחנו מרגישים את זה. זה מטר, זאת מטר. ברור? כן, בבקשה. יום תחילה של תן לי דוגמה. יפה, נולד בי"א? יפה מאוד. אז קודם כל היום הזה מקודש, איך אתה יודע את זה? כי רוב החסידים ביום כזה הם לא אומרים תחנון, זאת אומרת יש משמעות. בכלל אנחנו יודעים שרחל היא השכינה. לא היה בעולם אישה שהייתה הבן אדם הכי קרוב אליך בעולם, כן? אתה לא היית מוכן בחיים לתת את אשתך, כן? לאח שלך. היית מוכן? אבל היא עשתה את זה. היא ויתרה ליעקב בשביל לאה, ושיחקה אותה כל השנים רק בשביל לרצות אותה, וקיבלה את הכל באהבה, והוא היה האהוב שלה. לא היה כזה דבר מעולם. אוקיי. ברור? ודאי שיש השפעה מאוד מצוינת כאשר גדול ישראל, כמו האבות הקדושים, ונפטר, יש בזה באותו יום משהו מאוד רוחני. זה כמו שבן אדם, דוגמה, נמשך לחוכמת הקבלה, יש אחד נמשך להלכה, יש אחד נמשך לגמרא, לתלמוד ומשניות, כל אחד נמשך למשהו אחר. זה סוג של נשמה של בן אדם. ברור? עוד משהו? בבקשה. מישהו רוצה לשאול כל שאלה, אתם יכולים לשאול. בכל תחום. ו' באייר. יפה. איזה שנה את? תשמד? מה הלועזי שלך? 11? למאי. 89? תראה, אני אגיד לך משהו. את התיקון שלך, אני כבר אומר לך את זה, זוגיות ושלום בית. זאת אומרת, 11/50, מאי זה 50, נכון? יוני זה 60. 11/50, 89.
בואו נעשה חשבון פשוט על פי חוכמת הקבלה. 1.25. זה מה שאנחנו רק תופסים. תעזבו עכשיו שנה אישית ומה שמלמדים, כי הם מכניסים גם הרבה בלבולים. נתיב הגורל ושנה אישית ומספר מאסטר. כל התורות האלה, אני מכיר אותם על כף היד, תאמינו לי. החיים של הבן אדם הולכים לפי מה שכתוב במשנה. בין 5 למשנה, בין 13 למצוות, אחר כך בין 18 לחופה, בין 20, בין 30, לכוח, בין 40 לבינה, עצה, זקנה, שיבה וכו' וכו'. נשמע לכם בחיים. כל שנה זה תדר אחר, אנחנו אומרים כל יום הוא מחדש בטובו, בכל יום תמיד מעשה בראשית, וכל שנייה זה הוויה חדשה, ואנחנו חיים רק דבר אחד, את הרוב. השנייה שחלפה, גם לא תחזור, השנייה שעתידה לחזור, נבוא אלינו. עדיין לא הגיע, זאת אומרת שאנחנו חיים משנייה לשנייה, נכון? עכשיו אצלך, מה קורה איתכם בזוגיות? אז אני אגיד לך משהו. לפי התאריך לידה שלך, שני דברים צריכה להיזהר בהם. אחד, בסייעתא דשמיא, יכול לפגוע בך פריון, ושלום בית בנפש. זאת אומרת, קשיים בנפש, בזוגיות, בקונקשן, בתקשורת. את זה את צריכה לשמור. בסדר, אני אגיד לך משהו. תקשורת, יש תקשורת בין אישית, ויש תקשורת עם עצמך. יש לך ילדים? מה אמרתי לך? פריון. כמה זמן הם נשואה? עכשיו אני אגיד לך משהו. אני רוצה שתעשי בדיקה ותודיעי. תבדקי בבקשה את ספירת הזרע של בעלך. בדקתם? תבדקי. יש לי מה שנקרא גם ויקוצלה. יש דבר שנקרא ויקוצלה. מישהו יודע מה זה ויקוצלה? ויקוצלה. לפעמים צריכים לקחת שאיבה מתוך האשכים. הרי האשכים מייצרים את הזרע. אוקיי? וכשספירת הזרע היא נמוכה, איך אני יודע את זה? שימי לב, כמה זה אותיות זרע? זין זה 7, רש זה 200, ועין זה 70. כמה זה יוצא? כמה זה 277? 7 זה ראשי תיבות עושה שלום במרומיו. זה אותיות 10, דע. לכל 10 בעשב יש מלאך שאומר לו בדל. מה רצית לומר? 7 זה אותיות 10, זה אותיות סובה. זה, במקרה שלך, זה מרמז על פריון. אתה צריך לעשות כמה דברים שאני אגיד לך אותה, וכבר תקחי אותם לתשומת לבך. תורידי מהאינטרנט את תפילת רבנו תם, תקראי אותה השבוע, 7 ימים, בוקר וערב, שבוע לאחר מכן רק בוקר. ורבנו תם, יש תפילין רבנו תם ויש תפילין רש"י. רבנו תם הבטיח בדבר. ואני רוצה שתבדקי, בבקשה, זרע של בעלך. טוב? מה? לא צריכה להיבהל. גם בנושא של ילודה, יפה. אז אני אתן לך תשובה. יש דבר פה שאתה צריך לפתור בפלורידה. יש את זה גם בתל אביב. לא, זה פה בפלורידה. יש אנשים שלא יודע בקט שלה, שלפעמים שניירות להתחתן. למה דווקא נבדקים? שיש מישהו רוצה כללים, והם לא עושים באמת ילדים. הבנתי, מכיר את הכלל. אבל זה לא המקרה שלה. זה לא המקרה שלה. נכון, זה לא המקרה שלה. מה? זה לא המקרה שלה.
גדולה מכם, נכון, בכללי. אחד אמר לשני, זה היה בתור בדיחה, אחד אמר לשני, למה אנחנו צריכים את המדוסים? אנחנו לא צריכים אותו. אז הוא אמר לו בתור בדיחה, תראה, כשנולדת עשינו לך ברית מילה, נכון? אחר כך תפילין היית צריך בגיל 13, נכון? בגיל 18 אתה צריך לבית שצריך את התמונה, נכון? אל תדאג, אני גם תמות אצלנו. תדאג, אתה לא תתפטר. אז את יודעת, היום מייצרים אבטיחים, כן? בלי גרעינים, נכון? אבל אבטיחי הגליל זה רק עם גרעינים שחורים. אז חייבים אותם. עכשיו תקשיב טוב. זה דבר מאוד חשוב. מאוד חשוב. אחד מהדברים שאחרי, בהתחלה דיברתי על זה. דיברתי על זה בהתחלה עם הגר. יש הבדל. למה אני אומר לך? מה זה בן אדם שהוא לא רוצה? בסופו של דבר, את תרצי בכל מיני צורות. יש אחד אומר, אני לא רוצה להביא ילדים, למה? כי זה עול, זה לוקח מהחירות שלי, מהפנימית. זה עול. ילדים זה עבודה. יש כאלה שאומרים. יש כאלה שאומרים, אני מביאה ילדים לעולם, בשבילי זה ברכה. כן? אין לך כמיהה, רצון? אין לך רצון. יפה? יפה. מה עושה בן אדם שדוגמה, אני אסביר, שאלת שאלה טובה. מה עושה בן אדם שאין לו, אומרים לו, הרופא אומר לו, תשמע, אתה שמנמן, לא שומעים, שמנמן. יש לך קולסטרול גבוה, אתה צריך ללכת לג'ים. אבל אני אין לי חשק ללכת לג'ים. מה עושים? מה את אומרת? החיים, תלמדי משהו. ואם אומרים לך מחר שיפטרו אותך מהעבודה, או אם קיבלת קלקול קיבה ממה שאת אוכלת, את לא תאכלי יותר? ואם יפטרו אותך מחר מהעבודה, רגע, לא תעבדי יותר? אני שואל, לא תעבדי יותר? מה? את תחפשי עבודה או שתמשיכי לישון? יפה, לא משנה במה, עצמאית או לא יודע, אבל תחפשי לעבוד, נכון? יפה. אם יש לך קצת אמונה, לא צריך הרבה, ואת יודעת שהקדוש ברוך הוא ברא את כולנו, גם הגויים, לא משנה, לא לתוהו ברע, אלא לשבת יצרה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשביל שנביא ילדים. זו המצווה הראשונה שהקדוש ברוך הוא אמר פה ובואו מילאו את הארץ. לא אמרתי לך להביא 10, בוודאי שאת צריכה להביא ילד אחד, כי אם בן אדם לא מביא ילד אחד לפחות לעולם, לא עשה את התיקון שלו, עד כדי כך שאין שום מצווה בתורה שמותר למכור ספר תורה, מותר למכור, לא הלכה, מותר למכור ספר תורה בשביל מצוות נישואין ופרי ערובה. שמעת? אני אמרתי לך פריון וזוג. וזה את צריכה לעבוד, פריון וזוג. זה חשוב. פריון זה זוגיות. לא דומה זוגיות עם ילד, לא דומה זוגיות עם 5 ילדים, לא דומה זוגיות עם 10 ילדים. תיקון אחר לגמרי. זוגיות בלי ילדים זה זוגיות שבסופו של דבר לא מביאה שום משהו. סליחה שאני אומר את זה. מה? מי קבע? זה שיצר אותך, זה שיצר אותך. הוא קבע, הוא יותר חכם ממנו. הוא קבע. זוגיות מראה שאני נותן מעצמי למישהו. מה קורה הרבה לאנשים שמגיעים לגיל 40-50? הם לא רוצים לחלוק את החיים שלהם. לא רוצים לחלוק. למה? אומרים, אני רוצה שישאר רק בשבילי. אני פוחד שהשני ייקח לי את מה שיש לי. צריכה להאמין באמונה שלמה שברגע שיהיה לך ילד, זה יחזק את הזוגיות. זה לא יחליש את הזוגיות. זה בדיוק הפוך מהשכל שלנו, שאנחנו חושבים שאם נביא ילדים, אז זה יחליש את הזוגיות. יחזק את הזוגיות. מה קורה כשאין לאדם קביעה, רצון, להיות הורה?
אין לי רצון לקום בבוקר וללכת לעבודה. אני עושה את הדברים גם בלי. רגע, שנייה. רק שנייה. אני אענה לך. כמו שהוא ציין ואמר, לעשות את הדברים בלי חשק, מקבלים על זה שכר יותר מאשר עם חשק. עשית את הדברים גם בלי חשק, בגלל הציווי. גדול המצווה ועושה, מאשר אחד שלא מצווה ועושה. את מצווה ותעשי. אז יהיה לך ברכה. מה את מחפשת? ברכה בחיים. ברכה יותר שווה מכסף. ברכה בגימטריה בשבילך, זכר. בן זכר ילך. כן. עוד אחד אחרון שאלה ואנחנו מסיימים. בבקשה. אני גם בלי הספרים. אבל אין בעיה. מה את שואלת? ב-10 לראשון 74, אחרי מלחמת יום הכיפורים, נכון? תודה. נכון? 73 מלחמת יום הכיפורים. נכון. שנת 74. מה זה בעברית שלה? לא. בבקשה תעשו. 14 לראשון 74. בואו נראה. קודם כל, יפה. כף טבת. רואה שזה תאריך מיוחד? את יודעת שהוא עכשיו גילה לך סוד? זה שעכשיו צדיק הזה מאחוריי, הוא דיבר לפני זה על משהו שקשור אליי. מה הוא שאל? הוא שאל כך. תראי איך אני מחבר לך את הפאזל. הוא אמר מה קורה אם מישהו נולד ברחל אימנו, נכון? אתה, נכון? רחל מי היה בעלה? יעקב. בתאריך שלך, שני צדיקים הכי גדולים בעולם, היום הזה. אחד, רבי יעקב אבוחצירא, זה הפטירה שלו, זה היום שלו. זה הסבא של בבא סאלי. כן? ועד יותר מזה, עכשיו תשימי לב, את תצחיקי, ועוד מה תראי איך זה מתקשר, על מי נאמר, ממשה ועד משה לא קם כמשה. הרמב"ם, זה גם הפטירה של הרמב"ם, ביום גדול מאוד, דרך אגב כמו הבת שלי. עכשיו, 14 זה מסמל על דוד. כמה זה דוד? בואו נעשה חשבון. תגידו מי אתם, לא? נכון? דוד. זה דוד, זה 14. הלאה. בואו נלך לחודש. איזה חודש אמרנו? ינואר. זה 1, נכון? 14 ו-1, כמה זה? 15. מה כתוב? מן המצר קראתי יא, ענני במרחביה. י' וה'. כמה זה? 15. מה זה 15? עוד מעט תראי איך זה עוד מעט מתקשר אליי. מה זה 15 לפי הקבלה? מי יודע? ט"ו. כל החגים בדרך כלל מתי הם? בט"ו. מה זה ט"ו באדר? פורים. מה זה ט"ו בניסן? פסח. לא היו ימים לעם ישראל כיום הכיפורים בט"ו באב. נכון? בוא נעבור על כל החגים. ט"ו בתשרי, מה זה? מי יודע? שמחת תורה, סוכות. סוכות. נכון. מה יש לנו אחר כך? יש לנו ט"ו בשבט. כל הט"ו זה משהו מאוד מאוד חזק. ט"ו בשבט, האדם הוא עץ השדה. מה קורה עם הזוגיות? זה התיקון שלך. האדם הוא עץ השדה. אל תצחיקי. זה התיקון. מה צריכים לעשות? מה? 15 תלוי איפה, ומתי, ואיך. האדם הוא עץ השדה. עכשיו אני אגיד לך משהו. כמה זה עץ? זה 160. כמניין צלם. עכשיו, שימי לב. דרך אגב, אני מראה גם משהו על רפואה. אצלך. איך הגב שלך רגליים במערכת העיכול.
אני לא אמרתי גב, אמרתי 3 דברים, גב, מערכת העיכול ורגליים. יש לך פלטינות? רגליך סידר, שמור. את צריכה להתחזק, שימי לב, אני אתן לך משהו חזק, ב3 הרגלים, 3 הרגלים זה אותיות רגליים, ברור? יש לך פלטפוס? לא רגל ישרה? בסדר, עכשיו תקשיבי טוב מה שאני מבקש. מערכת העיכול שלך חלשה. מאוד, מאוד חלשה. תבדקי את מערכת העיכול שלך, איך בודקים את מערכת העיכול? מה יש במערכת העיכול? חוץ מהמעיים, אני מדבר איתך על הקיבה שלך. יש מאכלים שאת צריכה להתרחק מהם. תשתי טיפה לקטוז, אז הבראשון שלך תתנפח, אז חס ושלום תצטרכי בזריקה באותו רגע, נכון או לא? לא? כאבי בטן, אבל הלקטוז, אני רוצה להסביר לך משהו. הלקטוז, לא כל לקטוז, גם בלקטוז עצמו, יש כמה חומרים בלקטוז. זאת אומרת, אם את תשתי חלב עיזים, זה בשבילך טוב. הקיבה שלך צריכה טיפול, חלשה. ברפואה ההודית יש לחות, יש אש ויש קרירות, מה שנקרא פיתה, וטה, קפה. אצלך, יש הרבה לחוט. והלחות הזאת יכולה להשפיע עלייך, קושי, חלישות, עייפות. לפעמים, מבחינת השכל מתפקד, אבל שחיקה, בוא נקרא לזה שחיקה. צריכה יותר כוח המניע, אש, זה אין לך, יש לך לחוט. פה את צריכה לעבוד על זה, לבדוק, טוב, תעשי בדיקות דם, תראי לי אותו. רוצה לראות. וזוגיות. אותו צינור, זיווגו של אדם כקריאת ים סוף, פרנסתו של אדם כקריאת ים סוף. הצינור של הזיווג והפרנסה זה בא מאותו דבר, זיווגו של אדם כקריאת ים סוף, פרנסתו של אדם כקריאת ים סוף. זיווג ופרנסה זה אחד. יש לך פוטנציאל טוב, צריך מזל ופרנסה. זוגיות זה רק לא. לא. עוד בן אדם, זוגיות, באופן אוטומטי. דווקא אתמול שאלתי את אבא שלי, אבא, מה שלומך? אז אמר לי, לא רבתי איתה. ברוכים תהיו. רק רגע, רק דבר אחד, לא אמרתי שהוא הכי חשוב מהכל. אני לא הודיתי לסגולה. זה לא, הבן של בבא סאלי. אז אנחנו מזכירים את בבא סאלי, סאלי, אתה יודע, זה תפילה בערבית, סאלי, סלוטה, זה דבר גדול, אז את, דליקי נר, בבבא סאלי, בימי שישי, במשך 7 שנים, רק בימי שישי, הכל זה קשור, ותגידי, בזכות הצדיק, בבא סאלי, צדיקים במידתם קוראים חיים, כתוב בזוהר הקדוש שאלמלא הצדיקים שהיו מתפללים עלינו כל העולם הזה לא היה מתקיים אפילו קטן. בסדר? אז תבורכו והשם יברך אתכם. היי העולמים, אמן. אבא שלי משדר ברדיו פה, מי שרוצה לענות ניהול שם